ביום שישי האחרון קיימתי שורה של שיחות עם גורמי ביטחון וגורמי משפט, והבנתי באופן סופי שתוך 10 ימים עם פקיעת תקנות יוש, מדינת ישראל תיכנס לנזקים ביטחוניים כבדים ולכאוס חוקתי. את זה לא יכולתי לאפשר. לא חסכנו במאמצים על מנת לגייס את מי שנדרש כדי להעביר את התקנות, אבל לצערי מאמצינו לא נשאו פרי. על כן, ידידי שר החוץ יאיר לפיד ואני החלטנו לפעול יחד לפיזור הכנסת ולקביעת בחירות במועד מוסכם.